لا يا غلون انت بسيك انا عاوز اسمي لا لزي ما انت مغير تو اما انت مغير تو مش قاعد فاهم شاما יש יותר מים כן ما יש שם לא רק לו ما יש שם هو יובש لا هو ده בסדר פה אתם תופסים מפה אני תופס מהצבא אנחנו מושכים אותו לשם תזיז קצת הפנסים חן קרן הרי יש לנו צליק כולם אותם תרים לו את הלשם תרים איתי רגע רגע שנייה איתי שתיים יופי יופי הוא מוציא אוקיי לאט כל טוב אתה חייב לקפל אותו רגליים, לא יעזור. קדימה. שם. ברור שאני כבר בדרך חזרה אליכם מהכיוון השני, אנחנו נכנסנו בשבילים. לא בדיוק הצלחנו, אני חוזר חזרה. למשוך. עוד קצת. לא, צריך למשוך אותו לשם, ככה לא טוב. תשאו מהרגליים. תשאו מהרגליים. זוז, תביא לי. יופי. כחלון, יש? אחד, שתיים, שלוש. אחד, שתיים, שלוש. לפה, לשם, לפה. אחד, סובב, שלוש. אחד, שתיים, שלוש. יופי, אחד, שתיים, שלוש. כל הכבוד, בוא. יופי, אחד, שתיים, שלוש. חייב את השופל להוציא אותו. יאללה. השופל זהו, נשקע השופל. וואו, חייב להישאר ככה. אנחנו צריכים משהו כדי להרים אותו. Woo!